אני רוצה להזמין את הטייגר שלנו, שהוא הרבה שנים טייגר שלנו, והגיע הזמן לעשות איתו משהו מיוחד היום, ותעניק לו את המשהו המיוחד הזה, בת זוגו בשנים האחרונות, שירי. כפיים לטייגר. אבל, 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 בואי נע. בואי נע, טייגריקו. זה לא מה שאתם חושבים. בואי נע, בואי אליי. יש לך משהו להגיד לשיר? וואו. אני עושה את זה כבר המון שנים, מאהבה לקבוצה, למגרש, לאולם הזה, אני אוהב פה את כולם. אני רוצה להגיד לך, שירי, גם כשהיו לנו ימים קשים, תמיד ידעתי שהאימפריה עוד תחזור, ואנחנו ללא תנאים, כמו הקבוצה נגד כולם. לא אנטוש, לא תציל לי אף פעם מהראש. את הלב שלי צבט סגול, למענך את עין הכל! וואו! שירי קוצ'י שלי, אהובה שלי, יפה שלי. Will you marry me? היא אומרת ברור. כפיים לשירי ולמור. היי, זה רגע גדול. עשו את זה יפה גם. עשה את זה מאוד יפה. כאילו הרגלו איזה טקס שתקריני בין גבי ההוקרה. איתה את האויב. לא אויב, אלו. אוהב. לא את הגברת שלנו. בבקשה. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.